ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 ו-94 ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסימה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו היום מיכאל אנקרמן הצדיק, מה שלומך? ברוך השם, נפלא ביותר. אנחנו כאן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת דברים תשפ"ג. וואו, ברוך השם, ספר דברים כבר, מי היה מאמין, הזמן טס, אה? עוד רגע, עוד שבוע, תשעה באב, וואו. כאן אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית, ואנחנו רוצים להגיד ערב טוב למורן ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. שלום כבוד הרב. שלום שלום. מה שלום הרב? לא נעים לומר, אבל טוב. למה לא נעים? תשעת הימים וזה, אבל טוב, ברוך השם, אנחנו בתוך הגאולה. רב, אני היום בבוקר ראיתי אחד השדרים בגלי ישראל, לא בטוח שהוא רוצה שאני אגיד את שמו, למרות שאני משאר עצמי שהוא היה אומר את זה גם. הוא אומר לי, תקשיב אבי, אני רואה שאני סוגר את העיניים בתשעת הימים, אני רואה את ההורים שלי, ואת ההורים שלי לא יכולתי להוציא מהם חיוך בתשעת הימים, לא יכולתי, לא משנה מה, הייתי מודיע להם שהתארסתי, לא משנה. אומרים לי, תקשיב, אין חיוך. אמרתי לו, באיזה שנה זה היה? מה רב? דורות אחרים, אחי. אמרתי לו, בדיוק, אמרתי לו, באיזה שנה זה היה? הוא אומר, 60, שנות ה-60, שנות ה-70, נפטרו בסוף, בתחילת שנות ה-80. אמרתי לו, תגיד לי משהו, כמה יהודים גרו בירושלים בשנות ה-60 ושנות ה-70? הוא אומר, לא יודע, 400, 500 אלף. אמרתי לו, תגידי, איך יכול להיות? אני לא זוכר מספר בדיוק, לא זכרתי אז, אני יכול להסתכל, אבל רק בשנת 2000 ומשהו אנחנו עקפנו תל אביב, שהיום תל אביב זה 500 אלף. אמרתי, היום אנחנו כמעט מיליון איש בירושלים, מתוכם כמעט 700 אלף יהודים. עולם אחר. בגן ירושלים זה דבר שאני אביא שמחה, כידוע. בדיוק, נו. כתוב, בונה רופא להם השם, נתחי ישראל יכנס, רופא לשבור הלב ומחבש לעצבתם. זה עיר מסוף כל הארץ. אבל אני אגיד לך, תשמע, היה תקופות שהיה קשה, היה קשה לעם ישראל, היה שואה, זה לא פחות מ-100 שנה, זה שואה, שואה זה 80 שנה. זה לא כל כך רחוק. הכי נורא שהיה. ולפני כן זה לא אף אחד בלקיק דבש. האנטישמיות באירופה הייתה מטורפת, וגם באמריקה. תכף קורא, זה לא היה, יהודים סבלו. שבוע שעבר, היה לנו שיעור של הרב אלי שיינפלד אצלנו בגבעת זאב. הרב הוא דיבר על כל התקופה שמובילה לגירוש ספרד, לכל האינקוויזיציות. בוא, אתה רואה שזה מאות שנים של כסח נגד יהודים, שריפות של בתי כנסת, שריפות של ספרי קודש, להוציא יהודים להורג, מי שאיז להראות טיפה שהוא יהודי. עברנו 2000 שנים של גיהנום, הרב. כן, ממש כך, תחלט, אנשים לא יודעים, אבל אני פעם במסגרת עבודתנו על ספר הנבואה, קיבלתי רשימה על 100 פעמים שהיה עלילות דם. 100 פעמים, עלילות דם בהיסטוריה. 100 פעמים, זה לא היה 100 גירושים? ו-100 פעמים גירוש. בערך 100 פעמים היהודים גורשו ממקום למקום, כולל פעם אחת בארצות הברית. זאת אומרת, זה מציאות שחווינו אותה כמעט כל כמה שנים. זאת אומרת, בתוך 2000 שנה, 100 פעמים. זאת אומרת, זה נורא והיום. זה יכול להיות כל 20 שנה. פעם ב-20 שנה גירוש, כמו גירוש ספרד. פעם ב-20 שנה לדם, שבסופו של השם ירחם, איזה כמה אנשים משלמים בחייהם על הסיפור הזה. זה מצא בפרעות בלי סוף. אבל היום ברוך השם אנחנו נמצאים פה בארץ ישראל. מי שהולך בשוקע זו רק אויבינו המרים. הם הולכים ומתפרקים. האמת היא ש... אתה יודע, גם ההתפרקות שיש היום צריך לדון. אתה יודע, באופן כללי אדם רואה את... למה רב מתכוון שהוא מביא ההתפרקות?
תשמע, תסתכל גם בארץ, תסתכל גם בעולם. בארץ, היום הוא רואה לך, מי זה ראש הממשלה? מי זה שר? באה הראש המשפטית, אומרת, אני מחליטה, מי אתם? מדברים, כל מה שקשור לשלטון. עכשיו, שלטון זה דבר הכרחי. הרב, זה לא רק פה. נכון, אבל רק בוא נראה, אתה צודק, מי אתה מדבר גם מה לא פה. וקודם כל פה. היום, אתם יודעים, מבזים כל דבר קדוש. יש מישהו, החליט שסוף התנך זה, זה מצווה גדולה. כן? לבזות דברים קדושים. לזהם בתי כנסת. מה אתה יהודי? מה לך ללכת להפגין נגד הרבנות? אתמול היינו בצפת ברבנות, מישהו בא להפגין. בואו להפגין נגד הרבנות בצפת? כן. שמה? לא יודע בדיוק. שתפסיקו לתת קשות למסעדות? לא יודע. לא, כאילו, אתם סמכות, אז אתם צריכים להפגין נגדכם. אחר כך התברר שהם באמת חיפשו להפגין נגד בית הדין, אבל... אבל הם חיפשו שאנחנו... לא משנה. אבל בואו להפגין, נתנו להם פוס מים, בוגה, קפה, ו... שאלו אותם, מה באתם? מה עוד בסדר? תסבירו לנו. יש לנו משהו שאתה... רב יצא למפגינים? אני לא הייתי, זה היה לפני שהגעתי. אבל העובדים במשרד יצאו דגל, דגל, להפגין. בסדר, ברוכים הבאים. אבל יש כאילו רצון לבוא לומר, על מה אתם מפגינים? אפילו לא יודעים מה מפגינים. זה הפגנה, דיקטטורה, על מה? אתה יכול להסביר נגד מה אתה מפגין. אבל בא מישהו בלהט. מה זאת אומרת, הם באו, הם קמו מוקדם בבוקר, הגיעו להפגין, וששאלו אותם על מה, הם לא יודעים על מה? הם הסבירו, לא, אנחנו נגד הדיקטטורה, בושה, וזה, ואתם רבנים, והדתיים, וזה. מה? תסבירו, בוא תסבירו מה לא בסדר. לא בסדר שהרב היה חייל בשריון? מה לא בסדר? הם אפילו לא יודעים, לא משנה שהרב מעביר שיעורי תורה. לא, אז אני אומר לך, המציאות היא... אני לא צריך לעשות את זה בפרספקטיבה כללית. יש פה היום הפגנה... אבל גם היה הפגנה ברבנות בתל אביב, הרב. נכון. שם דפקו על הדלתות כמו חיות אדם. שברו את המזגנים ועוד כמה דברים אחרים. כן? את זה לא ידעתי. כן, כן. כאילו, באים לשבור, להרוס. אתה יודע, אתה מבט ראשון יכול להיבהל מזה. יום מבט שני ושלישי. כן? אתה רואה שמישהו פה מנסה להחרים מערכת קיימת. אמרת בצדק שזה לא רק פה. זה גם בצרפת. מי שמסתכל קצת על סרטים בצרפת, יכול לראות איזה אנדרלמוס יהיה שם. כן. ממש השתדלות, חורמן. אין מילה מודרת. אתה רואה שם מעלים בנייני ענק באש, שורפים אותם באש. כנסיות בנות 400-500 שנה. ספריות, מוזיאונים, פורצים לחנויות, והדבר הכי מבין בכל הסיפור זה שאתה לא רואה משטרה. אין משטרה שבאה לעצור אותה. אומרת להם, תרגעו, תעצור. לא, אומרת... ואם אתה רואה מכונית משטרה, זה רק כי הם פורצים פנימה לתוך המכונית. כן. אתה יודע, מה קורה שם? מה זה? אין צרפת מדיניים... מדינה עם יכולות אטומיות לא מוסגרות לעצור מתפרעים אלא זאת הסיפור גם פה, גם פה המשטרה היא אנמית לגמרי זאת אנמית ידי הקשורות אבל זה לא רק בצרפת מה קורה בסן פרנסיסקו? סן פרנסיסקו? זה דבר אתה רואה אנשים נכנסים לחנויות, בוזזים אותם אנשים עומדים השוטרים מולם, לא עושים כלום. זה הזוי. הזוי. בניו יורק זה גם היה. מנהטן זה היה... נורא זה היום. אנשים ברחו עם מנהטן. גם מנהטן, שתלו שם לפני לא הרבה זמן. איפה? במנהטן. אה,
כן. במנהטן. מה, לפני, מתי זה היה? לפני שנה וחצי? כן. אבל אתה שם לב, זה לא רק בארצות הברית ובצרפת ופה. בכל מדינות ערב, אנחנו לפני עשור ראינו מרד מול השלטון. עד היום, אתה רואה את זה בלבנון, בסוריה. אתה רואה שהמערכת השלטונית מתפרקת. את מערכות השלטון בעולם רועדות. רוסיה, מי העלה על דעתו שמישהו יעיז לעורר מרד נגד פוטין? רוסיה אתמול שרפו ערב 60 טון. אבל איזה? 60 אלף טון. מה? 60 אלף טון. כן, 60 אלף טון של תבועה. שרפו, ליד אודסה. למה? כדי לדפוק את כל העולם. לא ילך עם תבועה. לא לי יש מספיק לרוסיה. אנחנו גדלים זה. הרי הקדוש ברוך הוא פיזר את המתמים ואת הדברים הטובים שלו בכל רחבי העולם. נכון? יש דברים מסוימים שגדלים באסיה, דברים מסוימים שגדלים באירופה, ו... בסדר, לסוף 60 אלף טון. תורף. תורף, אבל הרב, אני מסתכל על ההפגנות פה בארץ עכשיו. טוב, שנייה, לא סיימתי עם רוסיה. אוקיי. גם שם מישהו מנסר את הכיסא של השלטון. מאתגרים את השלטון במקומות הכי מרכזיים בעולם. באירופה, ברוסיה, בארצות הברית. לא, דווקא ברוסיה זה נשמע שכולם מקשיבים לפוטין. לא, אם אתה רואה שיש שם החיילים שלו, כוח וגנר, הוא מורד בו. אבל בסוף הוא לא עשה את זה. בסוף הוא לא עשה את זה, אבל אתה מבין שיש מישהו בתוך הבית כמעט הולך לכבוש את מוסקבה. לא יודע מה עצר אותו ברגע האחרון. אבל אין ספק שאחרי אירוע כזה, הביטחון של פוטין הוא אחר, והאומץ של אחרים הוא מתגבר. הנה, יש ניסיון למנות את זה. גם באיראן היה ניסיון למנות את השלטון, לא הצליחו, אבל היה ניסיון. זאת אומרת, יש פה, השלטון בעולם מאותגר. יש מקומות שזה מצליח, יש מקומות שזה חצי מצליח, יש מקומות שזה לא מצליח. יש פה מהלך שאנחנו רואים את חלקו, שהוא שני סדרי בראשית. עכשיו, היסטורית, אנחנו צריכים להסתכל על ההיסטוריה הרגע, ולהבין שאירועים מהסוג הזה זה לא דבר חדש. זאת אומרת, היה המציאות בעולם, כולם מכירים אותה, שהיה שלטון ישן, שלטון המלוכה, נכון? לפני 120 שנה, כל העולם היה מלוכה. בוא נאמר, לפני 120 שנה פה, בכל האזור פה, היה האימפריה הטורקית. האוטומנית, כן. האוטומנית. הם שלטו פה, וביד רמה, ועשו מה שרוצים. ולאט לאט הסתעבו. ואז האדמה רעדה מתחת לרגליים, ובכל המקומות העיפו אותם. נכון? כן. הייתה אימפריה הבריטית. אחריהם, נכון? שלטה שלטון ללא מצרים ברוב, בכל היבשות, נכון? נכון. באוסטרליה, בארצות הברית, וקנדה, ופה, ובעיראק, מצרים, הרבה מדינות, אימפריה עולמית. נכון. והאדמה רעדה להם מתחת לרגליים, והאימפריה הזאת התכנסה וחזרה למקומה הטבעי. זאת אומרת, ישנה מציאות שבה שלטון מתחלף במשהו יותר טוב, זה תהליך שקורה לא פעם אחת, זה תהליך היסטורי שקורה הרבה פעמים. אז אני חושב שדווקא, ואנחנו עוד רגע נצרף את הרב יגאל לוינשטיין לשיחה, אבל אני חושב שדווקא בימים אלה שאנחנו יושבים בתשעת הימים, אתה יודע, כל אחד מסתכל על הבלגן שיש היום, ונכון, לעומת לפני 120 שנה אנחנו מצב מעולה, אבל הוא מסתכל על המצב ואומר, הרב, וואי, שכבר שיגיע המשיח כבר, נכון? כן, אבל... כאילו זה המילת קסם שיש לנו כדי להגיד, אוקיי, הבעיות האלה יעברו מתישהו. אבל... כן, אבל
וטוב שאומרים את זה, אבל צריך גם לראות את הצד שאתה צריך להיות עכשיו מחר בבוקר. אתה יכול להגיד לבוא שיבוא המשיח, הכל יהיה בסדר, אבל עכשיו אני... ואולי משיח יבוא מחר בבוקר? הכל בסדר, אני אומר, אבל זה מחייב אותך עכשיו לעשות פעולה כדי שמשיח יבוא. להגיד למשיח יבוא ולהתנהג בצורה נבזית, זה לא, זה מס שפתיים. להגיד למשיח יבוא ואוקיי, אז אני לא אכפת לי מה שקורה, אני לא אקל להילחם של האחים שלי, אני לא אתן צדקה, אני לא אתייחס יפה לאשתי, לילדים שלי, לשכנים שלי. זה שטות, וכולנו מכירים אנשים שרוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם. כן, לגמרי. כשמצד אחד הם מדברים באמת על משיח וגאולה, ואתה רואה אותם בעיניים מצועפות, הם מדברים על משיח וגאולה, וכשאתה ברמת ההתנהגות האישית, הם מתחת לאפס. זאת אומרת, מאוד חשוב לדעת שאתה, תפילת 18 היא לא מדברת על, כמעט לא מדברת במילים ברורות על, על בית מקדש, מדברת על תכנן האדם דעת, השיבי נבינו תורתך, סלח לנו אבינו, קיבוץ גלויות, ביין ירושלים, אומרת, תפל בזה, תפל בדברים האלה, רק אחרי שסיימת את הכל, שיבנה בית המקדש. אבל אתה לא יכול לקפוץ מדרגות, להגיד, אני רוצה בית מקדש, ולא טיפלת ברפורמה המשפטית. זה לא עובד ככה. אתה רוצה שיהיה בית מקדש? יש מדרגות. תקן את מערכת המשפט. זה מה שאומר ישעיהו, בפרק א', בספר ישעיהו. אין שום ערך לבית משפט, אם מערכת המשפט רקובה, לבית מקדש. בית מקדש יש לו ערך רק אם מערכת המשפט מתוקנת. אם מערכת המשפט עושה הנחות לחברים שלה, ומתעלמת מאושק של יתום ואלמנה, אז בית מקדש אין לו ערך. נתרגם את זה לימינו. כל עוד מערכת המשפט לא מטפל בפרוטקשן, שבו עושקים אנשים, שורפים חוות. שורפים חוות, שורפים... סוסים. סוסים, משאיות, אוטובוסים. קיצור, יש פה בלגן גדול. בואי נצרף את האביגה לאביגה לבנשטיין מיחידה מישיבת אלי. שלום רב, בני דוד. כן, מה שלום רב? מצוין. נהדר. הרב שמואל, בבקשה. שלום הרב איגל. אני אומר... שלום, מי שקורא פרק א' בישעיהו רואה שכל עוד אתה לא מתקן את מערכת המשפט, אתה לא יכול לשנות בית מקדש. אני יודע, למה לראות בזבחיכם, יאמר השם? אם יש היום מערכות של עוול מובנה, נפוש עוול מובנה, יש אנשים עושים פרוטקשן, יודעים מי הם, זה לא שלא יודעים מי הם, יודעים מה הם עושים, ומערכת המשפט יודע כבולות, בגלל החצה של מיארה שלא מפעילים צווים, צווים למצר מנהלים נגד פרוטקשן, או משימות אחרות. אני אומר לך, לא מתוך דמיון, אלא מתוך ידיעה, אני דיברתי אישית עם מפקד משטרת צפת, ועם השר לביטחון לאומי. למה אתם לא מטפלים בעת הפרוטקשן? אנחנו יודעים מה קורה, אנחנו יודעים מי הם, אתם מעצמכם יודעים מי הם, זה לא סוד. הייתי עם הרב שהוא דיבר איתי על שירה לי את ההתכתבות עם הנהג, עם הנהג מונית, מה זה היה? הנהג הסעות? כן, חברת הסעות. חברת הסעות. באיומים מכל מי שמסביב ל... איומים, והם ממשים אותם, זה לא שלא ממשים אותם. שבוע שעבר, זרקו לו לבית רימוני הלם. ודאי שזה יבוא, הם מול הצלות שלהם, זרקו לו על הבית. והמשטרה לא עושה כלום. כשמערכת המשפט קלוקלת, אומר ישעיהו, אל תבנו לי בית מקדש. קודם כל תקנו את מערכת המשפט. יש סדר. כי מערכת, אם יש לכם מערכת משפט מקולקלת, ואתם לא דנים את דין המסכנים, העשוקים, ואין לזה שום תועלת, תתקל לקנות מערכת המשפט. תטפל בעשוקים. תטפל במסכנים. אחר כך אתה יכול להתקדם ולערוץ מדרגה ולהקים בית מקדש. זה דבר מאוד משמעותי, שאדם לא יכול להגיד, בית מקדש, והוא את הדברים הבסיסיים המינימליים לא עושה. מה הרב שואל אותי? הרב יגאל, אנחנו
בדיוק היינו בדיון לפני שעלית לשידור, על כך שיש התפרקות במערכות השלטון בכל העולם. זאת אומרת, לא רק פה בישראל, בצרפת יש השתוללות פי כמה יותר חמורה, שורפים שם בתים, כנסיות, ספריות, מוזיאונים, והמשטרה עומדת בחיבוק ידיים כמו פה, עמי אשד. אותו דבר בארצות הברית, אנג'לס, סן פרנסיסקו, היום זה עיר יפאים. גם את השלטון של פוטין מאתגרים, גם אמנם הוא נשאר עדיין על כיסאו, אבל כל האביב הערבי של כל מערכות השלטון בסוריה, בלבנון, באלג'יר, בלור, זאת אומרת, מערכות השלטון בעולם כולם מאותגרות, כולם מאותגרות. מי יותר, מי פחות, מי היום, מלפני עשור, מעוד עשור. ובדיוק דיברנו על זה שבעולם זה דבר שקרה הרבה פעמים. האימפריה הטורקית התמוטטה, כי הייתה מסורבת, האימפריה הבריטית התפרקה. כן, אני שמעתי, הייתי, העלו אותי כבר לשמעתי את הדברים שלה. כן, אנחנו רוצים להבין לקראת מה הולכים. אחרי שהתפרקו המלוכות של אירופה, אז באה הדמוקרטיה. אחרי שהתפרקו האימפריות, אז באו מדינות עצמאיות. עכשיו, נראה שישנה פה התפרקות עולמית. אז מה יבוא מחר? זאת השאלה. אז אני אגיד לרב מה שאני חושב. אני מסתכל קצת על הדברים אחרת. מבחינה, שינויים משטריים הם תוצאה לשינוי בהשקפות עולם. הבעיה לא מתחילה מהמשטר, אלא מההשקפה שמעמידה משטר. התופעות שאתה דיברת עליהן בקצה, מקודם, הפגנות, מחאות, פרוטקשן, זה, ובית המשפט לא מגן, זה לא בגלל שבית המשפט הוא רשע, בית המשפט יש לו השקפת עולם חדשה כתוצאה משינוי תרבותי, אסביר. הדמוקרטיות, הדמוקרטיה והשינוי, ולא היום, אחרי מלחמת העולם השנייה, כתוצאה ממלחמה נוראה שבהם בעצם הלאומים, הכוח הלאומי שהגדיר את המדינות בתחילת המאה ה-20, הפך להיות מפלצת גזענית, הוליד פשיזם, הוליד נאציזם. העולם הוא בטראומה, הדמוקרטיות של הדור הקודם הם בטראומה מהמעשה שפך הדם שפגעו ועשו עוולות שאין להם אך ורע כמעט בתולדות ההיסטוריה. שחטו עמים, שחטו את זכויות אדם, תבחו כל דבר שיש לו ערך אנושי. התוצאה, שאנחנו, המבנה המשטרי של מושג הדמוקרטיה השתנה, ממדינות לאום, מדינה שהדמוקרטיה זה זכויות הלאום או ערכי הלאום, הפך לדמוקרטיה של זכויות הפרט. אירופה פירקה את המושג לאום והפכה את כל אירופה למדינה אחת גדולה שנקראת האיחוד האירופאי, שמה שמגדיר היום מדינה דמוקרטית וזכויות אדם כנגד הכוח הלאומי שנחשב היום כתפיסה גזענית, יותר עמוק מזה. התפיסה התרבותית היום היא פוסט מודרני שבה מוגדר באופן מאוד עמוק על ידי הפילוסוף פוקו, שחברה בנויה ממערכות כוח, כלומר, הלאום, הרוב, הוא עריץ במהותו, כלומר, הלאום הוא גזען. ומה שיגן על המיעוטים, ערבים, נשים ולהט"ב, זה רק דבר אחד, מערכת משפטית חזקה, שרואה בלאום איום, ערכי הלאום איום, ומגנה במה שנקרא בכל כוחה זכויות של שלוש קבוצות, מיעוטים אצלנו וערבים, נשים מול הגברים ולהט"ב מול שאר האוכלוסייה, אריתריאים, בדואים, ערבים במדינת ישראל. ובעצם הטענה העיקרית היא שכל הקבוצות האלה, הערבים, האריתריאים, בדואים, הם בעצם מדוכאים על ידי השלטון היהודי. אני עברתי לזומבה, עברתם, זה תפיסה אירופאית, כל אירופה חושבת כך. גם בצרפת, המוסלמים עושים מה שהם רוצים, כי הצרפתים מאשימים את עצמם במצב האומלל של של המוסלמים. של המאגרים. לא משנה, כל קבוצת מיעוט
כלומר, תפיסה, פוסט-מודרני, פרוגרסיבית, בעצם מאשימה באופן עמוק את הלאום, את ערכי הלאום, את מה שאנחנו מכירים, מה שקורה עם ישראל, שיבת ציון, כל זה נחשב גזעות. מהי נפקא מינה? צריך להגן עליהם, איך מגנים עליהם? בית משפט שיותר חזק מהרוב הדמוקרטי. בעבר מדינה דמוקרטית הוגדרה על ידי הרוב. אבל היום הרוב זה הריצות. והיום הגדרה החדשה של דמוקרטיה זה הגנה על זכויות הבת. מפני מי? מפני הלאום. כלומר, הבית משפט צריך להגן על הערבים מפני ה-64 מנדטים של הגזענים. זה לא סמוטריץ' גזען או זה. כל מי ש... אביגל, זה מסביר דבר הזוי. איך כל הפורעים הערבים בפרעות שהיו בתשפ"א לפני שנתיים שלוש, שנתיים וחצי, יצאו כולם זכאים. יפה! עכשיו, אז בדיוק מה הרב הוציא לי את המילים מהפה, אני אסביר לרב עוד יותר מדהים. המפכ"ל, אחרי הפרעות, שאלו אותו מה הסיבה להשתוללות הזאת. אנחנו, שמבינים שפה רוצים לזרוק את היהודים לים, אבל בתפיסה פוסט-מודרנית פרוגרסיבית, הם מסתכלים על המציאות אחרת. הם בעצם, המפכ"ל, תקשיב טוב, שאלו את המפכ"ל, מה הסיבה לפרעות? הוא אמר, הזנחה של 75 שנה של השלטון היהודי. כלומר, אנחנו אשמים בהתפרעות, והפתרון, לתת להם יותר, ולא להגן על הרוב, כי הרוב הוא היצר, תקשיב יותר מזה. שאלו את ראש השבק, מה אתה אומר על ההשתוללות הזאת? הוא גם לא רוצה הרי להתערב בכל הסוגיה הזאת, אתה יודע על זה. שאלו אותו, מה לדעתך הבעיה? הוא אמר, המפכ"ל טועה, הבעיה היא לא הזנחה. זאת אפליה מסודרת שיטתית של המדינה. כלומר, וגם בית המשפט מסתכל כבר, עכשיו אתה מבין למה השופטת בנגב שחררה את האנס הבדואי של הילדה מבאר שבע או מעומר. כי היא רואה בכל ההתנהגות האלימה הזאת, היא רואה בזה, אנחנו מקור הבעיה, הלאום וערכיו הם גזענים. עכשיו אתה מבין למה אי אפשר להוציא את הילדה מגבעת שמואל, כי הגנה זכויות, הילדה שרוצה להיות בן, הוא יותר חזק מהערכים של משפחה, כי ערכי המשפחה זה לא משהו אמיתי. זה נרטיב של של הרוב, אבל הרוב הוא כוחני, הוא כופה את ערכיו על החלשים. אתה קראת החלש המסכן, אצלהם חלש מסכן זה כל מה שהוא לא מקבוצת הרוב, שערכים מדכים אותו. ולכן כל הבית ספר וגם אתם כל הרבנים, כולנו ניסינו להוציא את הידה, אבל לא נכון. מי מגן עליהם? מערכת המשפט שלא מתחשבת, אסור לה להתחשב בערכי הלאום וערכי היהדות וכל ערך לאומי. עכשיו זה מסביר לרב למה הרב בגליל רואה שהגליל נחטף על ידי הערבים. לא רב, אני לא מדבר פרוטקשן. היום יש זכויות יתר לערבים בגליל בקניית אדמות, בקניית רישת דתית. היהדות נחשבת, אהרון ברק בבג"ץ בציר קבע שהיהדות הציונות היא גזענות. לכן כל הגדרה ציונית היא הגדרה גזענית. זה הסיבה שאי אפשר להוציא אריתראי מן הארץ, כי חוק איך נקרא לזה של המדינה, חוק השבות. חוק השבות הוא חוק גזען, לכן הוא לא מאפשר להוציא אותם. חוק החמץ זה זכויות אדם מול זכויות העם, האופי היהודי של העם. הרפורמים רוצים להתחתן איך שהם מתחשק להם. והמדינה לא יכולה לקבוע איזה ערכים היא קובעת, היא פוגעת שוב פעם בפרטים. בנו מערכת, זה לא בארץ, זה בכל העולם המערבי, ואנחנו אימצנו את זה משנות ה-90, זה אהרון ברק, זה הפיכה. אימוץ התפיסה של זכויות אדם, ערך עליון, אבל לא סתם זכויות אדם, של שלוש קבוצות, ערבים, זאת אומרת, כל המיעוטים, אריתראים, בדואים, ערבים, ונשים, לכן בבתי המשפט הרב יודע שגבר מול אישה לא יכול לצאת בחיים צודק, ולהט"ב מול שאר האוכלוסייה, אתה רואה איזה כוח של להט"ב, מכופפים את כל המערכות. זה לא מקרה, זה לא תקלה, מי שמגן עליה במחירות... רגע, מה שאתה אומר, שמערכות המשפט היום לא שופטות לפי ספר החוקים, ולא לפי מי צודק מי לא צודק,
אלא רק לפי השאלה, האם זה מתאים לאג'נדה הפרוגרסיבית שלהם או לא. נכון, בדיוק. עכשיו יותר מזה, הם בנו מערכת שחייבת להגן, אומרים, אנחנו מגינים מפני עריצות הרוב, אנחנו מגינים על, על, על הדמוקרטיה, על ערכי הדמוקרטיה, מפני הרוב, זאת אומרת, הם יוצאים עכשיו למסע, עכשיו אתה תבין את ההפגנות, הם מבחינתם מגדירים כל, את חוק הסבירות, כלומר קצת קמצוץ של כוח לטובת הרוב הדמוקרטי, קמצוץ, הם מגדירים את זה, אתה זוכר מה שאמרה לפני יומיים הרופאה הזאת? זה תחילת הקמתו של הרייך השלישי. מי שלא מבין איך הם חושבים, לא מבין, אתה חושב שהם השתגעו, הם לא השתגעו. הם מאמינים שהם מגיני הדמוקרטיה, איזה דמוקרטיה, מה שקורה לה, קוראים דמוקרטיה מהותית, אבל זה מכבסת מילים. מדמוקרטיה של זכויות פרט של קבוצה, שלוש קבוצות מסוימות, החרדים זה לא קבוצת מדוקת, המתנחלים זה לא קבוצה מדוקת, כל קבוצת המיעוט בארץ הן לא מדוקאות, כי השקפות העולם שלהם שייכות להשקפות העולם הכוחניות של הגזענות כתפיסת עולם. וזה דבר שנבנתה מערכת פה, אנחנו בכלל לא הבנו על איזה עוצמה נבנתה מערכת, ש... הבית משפט הוא יותר חזק מכל, והוא בכלל החוקים לא מעניינים, הוא מגן על מה שנקרא על ערכי הנצח במרכאות, ערכי זכויות האדם. המשפטנים, כלומר היועצים המשפטיים, הם זרוע הריכטה בכל המשרדים כדי לא לאפשר לשום שר לקדם שום חוק ציוני, יהודי, ערכי, מוסרי על פי הרב, זה לא על פי הצדק שהרב דן בבית דין, והם שומרים על כל המערכות, הם מקבלים גיבוי, הפילוסופיה הזאת היא מקודמת בכל מערכות האקדמיה, וכל הסטודנטים גדלים על פי השקפת העולם הזאת, והתקשורת והספרות והתרבות מהדהדת את זה. מול זה אנחנו עומדים, ולכן יש כאן תהליך היסטורי אדיר שצריך לשנות אותו. מה שאתם אומרים עכשיו, אתם אומרים שלכאורה יש פה זה מעצמה עולמית שבאה להתמודד עם דוד קטן. נכון? הרבה יותר מזה. לכן אתה מבין למה ביידן? למה ביידן משתולל? ביידן הוא פרוגרס. ואתה שם את הרמה, על איזה טיקט עולה עכשיו הולך, נו, המתחרה שלו, טראמפ. הוא עכשיו פרסם השבוע שהמסע הבחירות שלו הולך לעשות בשאלה, בנושא אחד. הוא הולך לחוקק. חוק? מה? נגד הטרנסים. כן, חוק שבאמריקה יהיה חוק פדרלי שיחייב את כל אמריקה לדעת שיש שני מינים בלבד, זכר ונקבה. זה מטורף. כלומר, הפרוגרס פירק את הכל תחת הכותרת הגנה על מחלה, חלשים, מסכנים וזה, אבל זה לא נכון. זה פירוק הערכים שלפי דעתם הם פוגעים בזכויות אדם, בזכויות אזרח וכו', זה הכל מילים מכובסות. זה פירוק כל הזהויות, לאומית, משפחתית ואישית. אגב, עכשיו אני רוצה להגיד בנקודה הכי חשובה מבחינתנו, כציבור דתי ירא שמיים. הרב קוק בשמונה קבצים בהרבה מקומות תברר מדע מדהים. שהלאומיות, הרי מה הטענה של ברק? שהלאומיות באירופה הולידה גזענות ושפך דם ופגע זכויות אדם. נכון? כותב הרב קוק עוד לפני מלחמת העולם השנייה, שהלאומיות של אומות האדם היא מדבר שממה, זה מפלצת, והיא באמת לא יודעת לתווך בין הלאומיות וערכי האדם, האוניברסליות קרא לזה הרב. או שזה עולה, אז השני יורד. או שזה עולה, אז השני, כלומר, אם הכוח הלאומי עולה בצלומות העולם, הוא מוחק זכויות אדם. ואם זכויות אדם עולות, הוא מוחק את הערך הלאומי. רומי וירושלים. בצלומות העולם אין אפשרות במהותם, אלא הם תפיסה אחדותית בנשמתם. היא תפיסה פירודית. הנשמות שלהם פירודיות. הלאום והמוסר וערכי האדם לא מחוברים ביחד. עם ישראל... המבדיל היא בין ישראל לעמים, זה סוד סגולת ישראל, זה עם שאין לו אך ורע בעולם,
שהנשמה האלוקית שבקרבנו כוללת את כל מעגלי החיים, הלאומי, המוסרי, האלוקי, האנושי, זכויות אדם, הכל אצלנו כלול באחדות מופלאה, מי כעמך ישראל גוי אחד, באחדות אלוקית מופלאה בארץ. המהלך הבא שאנחנו, זה לא בעולם, אנחנו צריכים לעשות את השינוי במציאות, כך כותב הרב. מה שהציונית אמרה, עם ככל עמים, זה המכה הכי קשה למושג עם ישראל. עם ישראל שונה מכל העמים. עם ישראל חריג מכל המבנה האנושי הכללי. לכן אצלנו חיזוק היסודות הלאומיים, חזקות היהדות והציונות והתורה והמוסריות של העם היהודי, היא בעצם נותנת איזון מופלא בין המתח בלאומיות לאוניברסליות, או מה שיקרא זכויות אדם. זה פלא שיש רק בעם ישראל. וכיוון שבצד של השמאל הישראלי הם מעולם לא פגשו יהדות, הם רואים את הרצון שלנו לחזק את היסודות היהודיים והציוניים והתורניים כאסון הכי גדול שהולך לקרות, כי הם מכירים את זה רק באירופה, שהדת והלאומיות שפכו שפך דם היסטורי, וזה נכון באירופה. אבל הם לא יודעים שאצלנו זה מתנת כל. ואנחנו, ציבור דתי, את זה צריכים בתהליך, כך דור שניים שלוש, בשביל זה שבנו לציון. זה הייחוד האמיתי. הרב הזכיר בית המקדש. זה המקום שמאחד בקרבו את כל הערכים המוסריים תחת המוסר האלוקי, לאומיות, אוניברסליות, זכויות אדם, זכויות משפחה, זכויות אזרחים אחרים, לא בני ישראל. השילוב ההרמוני הזה, זאת תורת ישראל האמיתית. את זה אנחנו צריך לומר מבחינה רוחנית והשקפתית ותרבותית. אז זה הולך להיות המאבק, כי החבר'ה שמפגינים בצד השני רואים בזה הרייך השלישי. זה מה שצריך להסביר אותו. אתם אומרים שזה הפתרון. אבל תצא מתוך הנחה שמישהו מקשיב לך השם מהצד השני, ואתה אומר לו ככה בכותרת. מה אתה אומר לו בכותרת? שהעם היהודי אצלו הלאומיות וזכויות אדם, על פי היהדות, יש בהם איזונים מופלאים. אם הם מוכנים להקשיב לעובדה איך יהדות מאזנת בין ערך לאומי לזכויות אדם, אז הם היו פוגשים תרבות אחרת. הם בזהלה שכל פעם שאנחנו מעלים את המושג לאומיות היהדות, הם רואים לנגד עינם את מלחמת העולם השנייה ואת הנאציזם ופשיזם. אני אתן דוגמה. לא תיאוריה. בסוגיית יהוד הגליל. הטענה, אתם פוגעים בזכויות אדם, אבל עכשיו הגליל מסיק להיות יהודי. כלומר, יש פה התנגשות בין ציונות לבין מה שהם קוראים זכויות אדם. אם אנחנו נרד לעומק ונבין שבעצם היישוב הגליל ויישוב הארץ זה מביא ברכה לכל התושבים הערבים בגליל, אז הם יבינו שלא רצון לסלק את הערבים ולפגוע בהם הוא המטרה של היהדות, אלא בדיוק הכל. הרי למה הם בורחים לערים היהודיות? כי הם מחפשים חיים טובים, חיים עדינים, חיים מוסריים. כל המתוקנים שבין הערבים בורחים לערבים, לערים היהודיות, כי יודעים שיש גן עדן ערכי, חברתי, מוסרי. את היסודות האלה צריך להסביר להם, שיהדות זה לא נגד האנשים האלה, יהדות נותנת להם חיים אחרים, רמה אחרת. העם היהודי באמת עם פלא. זה נקודה שצריך להסביר להם. זה גם עם עם אופי אחר, ותורה שמעצימה את האופי הדין של ביישנים רחמנים גומלי חסדים. אני שואל את עצמי איך אנחנו מסבירים את זה, כי הם מבחינתם פתוחים, רבינו, תקשיב טוב, הם מבחינתם פתוחים שאנחנו רוצים שכל אישה תהיה במטבח. אז אני אסביר, אני אסביר לרב. אם תיכנס לראש שלהם כמו שהסברתי בהתחלה עד הסוף, אתה צריך לדעת שקודם כל אנחנו בתוכנו צריכים להסביר לעצמנו מה אנחנו חושבים על הסוגיות. כמו שעכשיו שוחחנו בינינו,
זה צריך לעבור עיר עיר, כפר כפר במדינת ישראל, קודם כל לשכנע את היהודים, כל מי שמאמין בציונות וביהדות ובזהות היהודית, שאלה ערכים שיביא יותר טוב לחברה היהודית ובמדינת ישראל גם ללא יהודים, וזה אחר כך מייצא את התרבות הזאת ואת המשטר היהודי הזה לכל העולם כולו. כך כותב הרב, שמקיציות צאתי תורה בראש ירושלים, זה מובן של תורה חברתית אחרת, מבנה משטרי אחר מאשר העולם מכיר, כי העולם לא יכול לילד מתוכו דבר כזה. אבל זה תהליך קודם כל שמתחיל אצל השלמי אמוני ישראל, בתוכן זה צריך להתחיל. ואחר כך ייקח דור שניים להסביר לאחינו החילונים שהם יהודים טובים, אמיתיים, רציניים, שמרגישים פטריוטים, שמרגישים חרדה על פי המושגים שלהם. ולקח לנו דור שניים, אחרי שנשכנע את עצמנו, מה שקרה קרובים, זה גם יהיה אפשר להזהיר את זה. זה לא ייקח יום אחד. ברור שזה לא ייקח יכול. וזה מקור לדעתי ההתנגשות האדירה הזאת, ויקח לנו דור שניים. אני מקווה שיותר מהר, אולי הקדוש ברוך הוא יסייע, יהיה תשובה מוקדמת יותר, אבל בדרך הטבע זה ייקח דור שניים עד שזה ישתנה. האמת היא שאנחנו במפגשים שנפגשנו עם אנשי השמאל והמובילים שבהם, ראינו דבר מדהים. אני מניח שגם אתה ראית את זה. מה שאני ראיתי זה פשוט אנשים שאין להם מה שנקרא מושג ירוק ביהדות, למרות שהם מצטטים כל מיני פסוקים וכל מיני מדרשים, אין להם מושג ירוק, הם באמת מחפשים צדק, אבל הציור שמציירים את היהדות הוא כל כך מושחר, שאתה עומד גם נדהם, אתה אומר, מאיפה קיבלתם את כל המידע המעוות הזה? אז אני אסביר לרב, הם מכירים את הדתות, את הנצרות והאסלאם, כיוון שהם חניכי התרבות הכללית. הם לומדים בבתי ספר את השקפות העולם של העולם המערבי. עכשיו שם העולם השתחרר לפני 300 שנה מהנצרות, ולפני 70-80 שנה חיית העולם מהלאומיות, כי הם ראו אצלהם באירופה ששני הכוחות האלה גרמו להרס הכי גדול של החברה האנושית. לכן כל מילה שקשורה לדת, מדינה ודת, לאום ומדינה, אצלהם זה חרדה קיומית. אם תשאל אותם אמיתי מה הם קובעים, הם חרדים ברמה קיומית. אנשים לא יוצאים לרחובות בלעד כזה, ומגיעים לסרבנות, אם לא שהיו, ואני מסתכל, אנשים הכי טובים שיש לנו. הם חרדה קיומית. מי שמכיר, גדל על אירופה, ויודע שהלאומיות שפכה שפך דם שאין לו אח ורע, והנצרות, מצד השפחות הזה שמדברים, יש סרט באמריקה, שמצד השפחות, זה קטע מתוך הסרט, שבעצם מספר איך שהלאומיות, לא הלאומיות, הדת הקתולית חוזרת ומשתלטת על אמריקה, ומחזירה את כל הנשים למטבח להיות שפחות. אז הם לא מכירים את תורת ישראל. זה לא בורות. הם בעצם רואים ביהדות מה שקורה, הם לא מכנסים לפרטים איזה ערכים יש לה. הדת כשיטה. הדת רוצה לכפות על מאמיניה את שיטתה. והם ראו בנצחות מה היא עושה. לכן הם רצים עם נצעדי השפחות. הם משוכנעים שיהדות תעשות דבר. אתה מראה להם שכל אנשים שלך, אף אחד לא במטבח, אף אחד לא שפחה, והיא מברכת מאז שרה עמנו, היא מברכת שלא עשה לי שפחה. אבל זה לא מעניין אותם, כי הם מכירים את הדת מהנצרות. והם פונים לאסלאם, הם רואים מה זה אסלאם רדיקלי, שהדת השתלטה על מדינה, והם רואים את זה בארצות איראן, וכל המדינות מסביב. אז הם אומרים, אם היהדות, כלומר, וציונות דתית זה האויב הכי גדול של דמוקרטיה זכויות האדם. כי הציונות הדתית מגדילה את ערך, רואה בלאום ערך, ורואה בדת ערך, ומחברת את שניהם יחדיו. הרב תחשוב רגע, תיכנס לראש שלהם. כל מה שאירופה הצליחה להשתחרר במשך מאות שנים משני הרעות החולות של המין האנושי, דת ולאומיות,
אנחנו ציונות דתית רוצים להחזיר עטרה ליושנה. הם חושבים ש... עכשיו תאמין את יאיר נוראי. יאיר נוראי כתב את הספר הזה נגד המשיחיות של הרב קוק, ובעצם עושה מסע בכל הארץ, וגם חינך את השמאל הישראלי ואת מרץ ואת כל שוט המאל. הוא הגור האידיאולוגי שמסביר להם למה ציונות דתית משיחית זה אסון הכי גדול שיכול לקרות למדינת ישראל, והם ממינים בזה בלב הנפש. התשובה שלנו ייקח לנו דור שניים, קודם כל להסביר לעצמנו איך אנחנו מתייחסים אל השילוב של לאומיות דת ביחד למה שקורה באומות העולם, מה היתרון שיש לתורת ישראל ולעם ישראל, תורת ישראל, תורת חסד, ועם ישראל בישנים זחמנים גומי חסדים, והשילוב בין השניים זה הברכה הכי גדולה שיכולה להיות למין האנושי. כשאנחנו ואנחנו רוב הציבור נבנה ציבור מאמין, אז הימין יהיה לו עמוד שדרה שמציע אלטרנטיבה יותר מוסרית. כל זמן שבעצם אנחנו מגשגשים, אנחנו אומרים קצת חזק לו את הלאומיות, מה יש, יש לנו, מה, ערבים משתוללים וחבר, אנחנו בכלל לא התחלנו להבין את השפה, לא שלהם ולא את התשובה שאנחנו צריכים לחזור לזה. בעצם כמו שאני רואה את הדברים, הרב בעצם אומר, תשמע, או שרומי בנויה או שירושלים בנויה. אבל זה שאתה אומר רומי בירושלים, אתה צריך לבוא ולומר שזה לא רומי בפני עצמה, אבל ירושלים בפני עצמה. כן, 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 כסמלים עולמיים. כסמלים עולמיים. כסמלים וכהדרכה עולמית. כי בסופו של דבר, רומא מנסה לחנך את העולם, וירושלים מנסה לחנך את העולם. השאלה, מה יחנך את העולם? האם החינוך שלהם, שאומר על הצדק, על הדמוקרטיה, על הזכויות, רק מה שהאג'נדה שלהם היא מובילה, או שאתה אומר, לא, יש צדק. זה מאוד מעניין לראות הרב זה יודע, בעולם פוסט-מודרני אין אמת, זה נקודת המוצא שממנה כל התפיסת עולם של פוקו, דרידה. אגב, אתם שואלים על התפרעויות בצרפת, וכל המקומות מתפרעים המיעוטים, גם באמריקה כושים וכו בכל המקומות. זה תפיסת עולם שהיא מסודרת. אנחנו רוצים לתקן את העולם הישן מהעוולות והדיכוי שהרוב העריץ פגע במיעוטים. מי שבנה את השיטה הזאת, הפילוסוף הגדול זה פוקו בצרפת, אבל אחרי זה מי שקידם את זה באמריקה, וזה אחר כך הגיע לצרפת, זה גרמשי וקוראים לו מרקוזה, אלה פילוסופים גדולים שעובדים כבר משנות ה-60. אנחנו רואים את הפירות של עבודה תרבותית עמוקה שנעשתה עשרות שנים בכל מערכות האקדמיה באמריקה, בצרפת, בעולם המערבי, והכוח שלהם לעשות את השינוי היה כתוצאה מהטראומה והזוועות של מלחמת העולם השנייה. הם קמו מההריסות של הנאציזם ושל הפשיזם, מה שעולה לכוח הלאומי ומחק את המין האנושי, זה הרוע בהתגלמותו. והם רואים את, אני זוכר, אור הליק או מישהו שם, אולי אמנם בפרד, הטייסים, הוא אמר לך, אני חושב שבאחד המקומות, באחד המפגשים, הוא אמר, הדבר הכי טוב שקרה באירופה, בפתיחה שהוא פתח מול הרב, הפתיחה הכי גדולה שקרה באירופה, הדבר הכי גדולה, שהדת לפני 300 שנה הוא פרדה מהמדינה, זה הבשורה הכי גדולה, ואתם רוצים להחזיר את הדת, לנהל מדינה, אתם לא מבינים, מחזירים את ההיסטוריה רברס 300 שנה, גם את הדת וגם את הלאומיות. ועכשיו תמיד למה בצרפת לא עושים שום דבר לפורים, כי בעצם הם המיעוט המדוכה, והצרפתים מאשימים את עצמם בפרעות, לכן המשטרה לא עושה כלום, עושה קצת, בתי המשפט ישחררו את כל הפורים, זה אותו דבר כמו אצלנו בארץ. הסברת מה הבעיה, עכשיו תסביר מה הפתרון. אז אני אמרתי מה הפתרון. הפתרון זה ללמד מהי בעצם תכלית עניינם של ישראל.
מה זה נקרא עם יהודי? מה הבשורה? הלאומיות היהודית היא לאומיות שגנוז בה שתי יסודות, תורה וטבע. אז זה הנקודה שאותה אנחנו צריכים... איך עושים את זה? אני אגיד לרב, אני לא מומחה במבחור, אני יודע דבר אחד, מצווה לנו לעשות מה שאנחנו יכולים, מה שאנחנו לא יכולים, לא יכולים, אני לא יודע, צריך לשבת על זה, לתקס את זה ברמה הלאומית הכל, מה אני עושה באופן מעשי, אני אגיד לרב, כל מי שאני יכול להסביר לו את הדבר הזה, והוא שומע את זה, והוא משתכנע, הוא מסתכל על המציאות היום אחרת, וממילא הוא המגיב אחרת. כרגע רוב הציבור הימני בעצם לא יודע מה אנחנו בכלל חושבים ומה הצד השני, אנחנו חושבים שהמשוגעים שאיבדו את הצפון, לא. זו תרבות עם סט ערכים שהם חושבים שהם יותר מוסרים, וגם בסוף חלק גדול מהימין לא יודע לענות באמת. אני אתן לך דוגמה, גדי טאוב, אתה מכיר אותו, נכון? דוקטור גדי טאוב. דוקטור גדי טאוב, לכאורה המייצג הכי חזק, האידיאולוגי, פילוסופי, של הימין החילוני בישראל, נכון? אבל הוא רוצה להחזיר אותנו לאירופה לפני מלחמת העולם השנייה, להגיד, או אחריה, כמו שהיה בארץ, שיש לאומיות וערכים של הלאום, ולצידם הגנה על זכויות אדם. נכון, פה בארץ זה היה תקופה מסוימת מהקמת המדינה עד לפני 40 שנה. אבל גדי טאוב לא יכול לעלות קומה, כי הוא לא מאמין בסגולת ישראל, והוא לא יודע מהי תורת ישראל. בעצם הוא נופל כפרי בשל לידיים של הפרוגרסיבים. אומרים, גדי טאוב רוצה להחזיר אותנו לתקופות החשוכות של אירופה, של עריצות הרוב שפוגע במיעוטים. זה בעצם מה שהם טוענים. גדי טאוב אין לו כלים רוחניים לעלות קומה. יהדות ולאומיות זה תחיית ישראל, חזרת היהדות ללאום. כי אנחנו 2000 שנה היינו יהדות בלי הלאום, כלומר היהדות בנתה את הפרט ואת המשפחה ואת הקהילה. אבל עיקר הבשורה של עם ישראל שיצא ממצרים, שהתורה ניתנה לעם. כל המושג מלכות בית דוד, זה הנאמנות של אומה, של עם, של שלטון, של לדבר השם, למוסר, למוסר האלוקי. זה החידוש העצום. עוד פעם, מוסר אלוקי צריך להסביר מה זה, כי יש נוצרי ומוסלמי וזה הרס וחובה. המוסר היהודי, בסדר לצורך העניין? על פי תורה. שזה בעצם בונה עם, מוציא מן הכוח אל הפועל את התכונות הנפש הישראלית שבשנים גומלי חסדים. אבל זה, התורה, זה תורת האומה, זה תורת הלאום, זה מה שהרב בכל כתביו, מקצה לקצה, את היסוד הזה הוא ניסה לחדש בתחילת הופעת המפעל הציוני. אבל לא צלח, לצערנו הרב. התנועה הייתה חילונית, ועל פי ערכים, ואמרה, אין לציונות דבר עם הדת, ועם ישראל עם ככל העמים, והוא אומר, החידלון מעתה בחרתנו, זה הטרגדיה הכי גדולה של התנועה הציונית. אנחנו צריכים להחזיר לתודעה בעומק, לא בסיסמאות, את עומק המושג אתה בחרדנו, לא כמשהו גזעני, אלא כבשורה אמיתית של מוסר שלא רק בונה אומה, מגן על בני אדם ועושה צדק ברמה הכי פרטית, משפחתית, לאומית, ביחס ישראל לאומות העולם. מדהים. הרב שמואל, מכיוון שאנחנו ממש הגענו כבר לסוף התוכנית, אולי כמה מילות סיכום ש... הרב, אני אשמח לשבת ולתקץ את צד שוקע תשועה ברוב יועד. אני חושב שצריך לעשות פה כמה וכמה... הרב דיבר על המדרגה הבאה, זה דיני נפשות של כלל ישראל ושל האנושות. מהי המדרגה שתלויה בעם ישראל? הרב מקודם אמר למראיין, מה השם של המראיין, סליחה, אנחנו... שמי אבי ברמן. אבי. הרב אמר לו, ש...
שהאמירה יבוא כבר המשיח, הרב אמר, זה לא מספיק, צריך לעשות פעולות בנשיות, בנגלה, בדרך הטבע, שהיא תביא את המושג הזה, או תממש לו. למשל, אפילו המושג הפשוט הזה משיח. הרב כותב בכל עוד, זה התעוררות הכוח הלאומי. זה לא, הוא אפילו לא מדבר על דמות, הוא מדבר על מעבר מקהילה למה שנקרא נשמה כללית. זה הכוח של המשוחיות הישראלית. אז אומר הכוח הזה, שגנוז בו המוצר והצדק והיושר ואהבת האדם במובן הכי עמוק שלו, זה כוח הכלל ישראלי שגנוז בנשמת האומה המופלאה הזאת. הרב שמואל, נראה לי שאנחנו נצטרך לעשות עוד תוכנית עם הרב יגאל. אני אומר, המסקנה שלו על הדברים, בסופו של דבר, אלינו, כל אחד ואחד מאיתנו, יש לנו ביד, יש לך את האפשרות להביא מזור לעם ישראל ולאנושות. תתעורר, אל תרגיש חגב, אל תרגיש קטן. תזכור שאתה עם גדול, ונברחו בך כל משפחות האדמה. לא אוכלים בשר ולא שומעים מוזיקה. כדי להזכיר לנו את הדבר הזה, אל תשכח. זה מה ששמענו בשעה האחרונה. וצריכים, כמו שאמרנו, צעדים אופרטיביים. כל אחד לעצמו, קודם כל שכל אחד יבין לעצמו. יבין לעצמו את גודל הטעות שאנחנו עדיין סוחבים את שירי הגלות, הגלות של הנצרות ושל האסלאם, שצמחו כשאנחנו היינו רדומים, היינו בגלות, כשאנחנו היינו בגלות, הם צמחו. והשפיעו על כל העולם. והשפיעו על כל העולם. עכשיו אנחנו צמחנו וצריכים לחזור ולהשפיע על העולם כולו את האמת בטהרתה. אמן. כבוד הרבנים, גם הרב שמואל אליהו, גם הרב יגאל לוינשטיין, וואו, התרוממנו מאוד, תודה רבה רבה. אנחנו נגיד תודה ענקית למיכאל אנקרמן שהיה איתנו בשעה האחרונה, ותודה למאזינים שלנו, על כל מה שאתם תעשו בזכות התוכנית הזאת. אנחנו מסיימים את תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת דברים תשפ"ג, נפגש במחר בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו, כמו כל יום שישי בשעה 12, כאן ברדיו גלי ישראל. לילה טוב, בשורות טובות וגאולה שלמה לעם ישראל.